מדבר איציק. שלום, מדברת מאיה. שלום, זה פאדי. סלקוב, שלום. מספרים על מנהל ששמו דורון רון רון, אגדה חיה ומהלכת, הוא הקים כאן את הקיווי בכישרון רון רון, תסריטי כל דוחות של מערכת, המשיך לפרויקט עדנות והצלחה, המשיך לפיתוח נהיית המחלקה, משם הוא קצת גדל להיות עוזר מנכ"ל של פטר ועמוס גם, תשיגי לי אותו. בניהול מערכות מידע, הפך לאגדה, דורון אתה מנמר מושב. מספרים על מנהל אגף דורון רון רון, שמיסד את פורום פרודקשן, בכל נושא ירד לפרט האחרון רון רון, מוטיבציה בשמיים לא פשן, אהב להיות תמיד בשליטה, מיהר לבסס כל החלטה, בירך בימי הולדת, לא פספס יולדת, נסע תמיד רשמי ברכה, בגובה העיניים תאיר שירתיים, עושים לו הרבה הצלחה. מתגעגע, אותך כאן אוהבים אתה יודע, זה מרגש. מתגעגע, אז אל תלך, לדרך חדשה אתה יוצא. מתגעגע, אתה שאתה עוזב וזה נוגע, ומבאס. מתגעגע, זה לא חולף, בהצלחה משפחת אמיה.